וואו. אוקיי, חברים, אנחנו נמצאים עכשיו באולם ברמז עם כמה מהעיתונאים המובילים בעולם לעולם המצלמות, ממש לידי, למען האמת, יש את אחד האנשים הכי בכירים בתחום הצילום בדנמרק, ואנחנו הולכים לצפות ביחד במה שכנראה הולך להיות הופעה שתראה לנו מוזיקה שנוצרה בעזרת תווים שבינה מלאכותית הפיקה מתוך מה שהיא ראתה, מה שצולם בוואוי מייט 20 פרו בזוהר הצפוני. זה הולך להיות מעניין, בואו נתחיל. חברים, צביקה כאן, ואני באירוע Sound of Light. מה שאתם רואים פה זה למעשה התוכניה שלנו היום, ואנחנו נמצאים בחלק שבו למעשה מקבלים את כולם. זה אירוע שאני תכף יבין מה בדיוק זה אומר להיות ב-Sound of Light, או יותר נכון, מה בדיוק וואוי תכננו לנו פה בזה שהם הקליטו את האורות של הזוהר הצפוני ושלחו אותנו למקום המטורף הזה. בואו נראה לכם קצת ממה שהולך פה מסביב, ואז נלך לאירוע עצמו. אוקיי, אז גם את המילים שלנו אפשר להפקיד, כמו שאתם כבר רואים, ולמעשה זה השלב שבו אנחנו יכולים להתחיל לאכול מכל מה שיש לוואוי להציע, שזה המנות הראשונות שאתם רואים פה. נייס. הרבה אלכוהול. אני אוהב לא, אני אוהב שהוא לא מתכונן. תכירו את אדון אלון גריני. מה שלומך, אלון? נעים מאוד. יכול להסביר לי למה אני טס עד וינה ואני רואה את הפרצוף שלך פה? כי יש לי פרצוף יפה. יש לך פרצוף יפה. אז אלון גריני גם משתתף איתי פה בדבר הזה, ואנחנו ביחד נחווה את הזוהר הצפוני? כנראה. זה מה שאנחנו הולכים לחוות היום. שיהיה לנו בהצלחה. אוקיי, אירוע Sound of Light מתחילים. קיבלנו את ההסבר של מה הולך להיות. אני תכף אסתכל על זה. גם תג שם. וזה הכל פה קורה מאחוריי. We are very excited to show you the world's first AI-based symphony. And I hope you can really enjoy tonight, and I wish you can get an unforgettable moment together with art and innovation. Thank you. What if we could somehow translate those colors and movements we see into a symphony we can all hear? Introducing artificial intelligence into my music has opened up a whole new range of creative possibilities. I can now feed footage of the Northern Lights into an AI system which
analyzes things such as color, size, shape, and speed. I can then incorporate those elements into the symphony. טוב, עליתי פה על איזה אוטובוס, אני נוסע לאירוע, ואתם לא מבינים מי יושב לידי, כאילו, מה? מה? אלון גרעיני, מה אתה עושה בווינה? מה? עכשיו אני נמצא פה ברחובות ויינה, כי נפגשנו בדיוק עם הבן אדם שצילם בוואוי מייט 20 פרו את החוויה המטורפת הזאת, הזוהר הצפוני, וניסינו להבין ממנו מה בדיוק היה התהליך הזה, שדרכו בעצם הבינה המלאכותית הפיקה את המוזיקה. לצערי לא קיבלנו תשובה, גם אלון גרעיני וגם אני וגם עוד בחור עיתונאי שהיה איתנו היה שם. אלון גרעיני, מה אתה עושה בוויינה? גם אני, גם אני קיבלתי. אז אנחנו מנסים להבין עדיין מי ממו, אבל בסופו של דבר בינה מלאכותית עושה מוזיקה, ואנחנו חווינו את זה ביחד.